בשנה. אז בכלל זה הופך את זה למשהו מאוד מיוחד. חווייתי, בטח. מזל שאין הרבה אנשים. נכון. את זה אני זוכרת, בכל האתרים שהסתכלתי זה הופיע. הרוח בערבי הנחל, הרוח שורקת בין הסלעים. כל הכבוד! אני מצלמת את כולכם, כל הכבוד!
זהו, הדרך הזו אי אפשר להמשיך כרגע. כן, אבל ביי.